טוב חברים, אז לעשות זימון זה בעצם כמו לעשות מרק. אנחנו גם בחורף, אז בכלל יתאים לנו קצת לחמם את האווירה. אם אנחנו נעשה את כל הפעולות בסדר שאנחנו רוצים, האם יצא מרק? אמנת סאושו. מה יקרה אם תשימו את הירקות לצורך העניין? שמים קרים. או... מה יקרה, אם לא נבשל מספיק טוב, או אם לא נבשל בכלל, וכולי וכולי. וכמובן שצריך קצת תבלינים. שלב ראשון, הרתיחו מים בסיר. מה הכוונה? תמיד, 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 תמיד להתחיל את הזימון במשהו כמו מה הולך, מה קורה, מה איתך. קצת לחמם את הקשר למקרה שלא דיברנו מלא זמן. שזה רוב הפעמים, אנחנו חייבים חייבים את זה, כי תחשבו שעכשיו אנחנו נתחיל עם מהסוף מה עם הבן אדם. הוא לא יבין מה אנחנו רוצים ממנו. אנחנו נטו נצטייר כמו מה שאנחנו הכי מפחדים להצטייר, שזה בעצם אנשי מכירות עם אינטרס, ולא פשוט אנשי שיחה וחברים. וזה בדיוק מה שזה. אנחנו באים לשוחח עם בן אדם. שלב שני, שלב השני יהיה, הוסיפו מלח ופלפל בתור התחלה, <laughs> כדי להחמיא לו. אנחנו חושבים על שתי תכונות שאנחנו אוהבים אצל הבן אדם, שגם יכולות להתאים לעסק, כמו למשל, Um, אני זוכר שאתה טוב עם אנשים, יש לך אחלה אינטראקציה עם אנשים ושאתה חד מאוד ועם הרבה שאיפות. Uh, תמיד חיפשנו איך ככה uh, לקדם uh, את העסקים ביחד ואיך uh, לעשות בעצם חופש כלכלי, איך ליצור לעצמנו את, ה... את החופש שלנו. אז חובה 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 שתי תכונות, מה שזה עושה מבחינה פסיכולוגית, הבן אדם קודם כל, גם אם הוא לא מראה את זה, הוא באמת מרגיש טוב, קודם כל זה מחבר בינינו גם, אה, בנוסף על מה שכבר אה, התחלנו לעשות, ומפה הוא כבר קצת יהיה יותר פתוח להקשיב, אה, גם אם בסוף הוא לא ירצה. אז זה שלב שני. שלב שלישי, פותחים שולחן. קדימה, מוסיפים את כל הירקות לסיר ומבשלים. מה זה אומר? אנחנו ממש כבר מתחילים לדבר איתו כדי שלא יחשוב שנפלנו עליו משום מקום על מה שאנחנו בעצם רוצים. פתחתי עסק בתחום הבריאות ואורח חיים שאני חושב שיעניין אותך. פה אנחנו כבר גלויים, אנחנו כבר מתחילים לכוון את השיחה למקום מסוים. לפני כמה זמן, מן הסתם, אוקיי? אתם בעצם באים ואתם לא ישר אה, תואמים, אתם לא ישר, אה, סליחה, אוכלים את ה... קודם כל, חייבים לטעום. אז מה שאנחנו בעצם אה, אומרים זה שאנחנו לא בטוחים שזה יעניין. את הבן אדם יכול להיות שלא. אם כן, אם המרק טעים לנו, אז אה, אנחנו... אז אם זה יעניין אותו, יש לנו באמת לאן לעוף ביחד, והכי וה, כיף זה שנעשה את זה ביחד. לאחר מכן, הגיע רגע האמת. כל הקלפים על השולחן. אשמח שניפגש, ואסביר לך איך גם אתה יכול להרוויח כבר מהחודשים הראשונים. אם כן, ואם תאהב, מדהים. אם לא, לא נורא, מקסימום, הרווחנו פגישה ביחד. מתי נפגשים? זה השלב שבו אנחנו... בעצם סוגרים, אוקיי? של, של ממש כבר לסגור את, ה, את הזימון לכיוון שבו אנחנו רוצים להיפגש עם הבן אדם, וככה אנחנו גם הוא גם יבין בעצם מה אנחנו רוצים ממנו, מה אנחנו, מה אנחנו באים לדבר איתו, ו, ו, הוא, וכמובן הוא יגיע למפגש שיש לו איזשהו מושג. הרבה פעמים אנחנו אולי מצליחים לגרום לאנשים להגיע, אבל אין להם מושג, אולי זה בכלל לא איכשהו קרוב אליהם, קשור אליהם, לא בכלל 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 הכיוון שלהם, ואז ביטו זמן לשנינו. לא ביזו זמן, כי אולי ככה זה חברים וכיף לשבת, במובן של העסק ושל ההצעה שלנו, אז כן, אז... מה שאנחנו רוצים בעצם לעשות זה לתת איזשהו מושג כללי שייתן ככה בגדול לבן אדם רעיון לגבי מה הולך לקרות בפגישה ובסופו של דבר שיגיע. אז הנה הטיפ כשאתם מתקשרים לעשות זימון תדאגו להישמע לחוצים אילו אתם בדרך לאן שהוא, אוקיי? למשל, פגישה, ואז גם תישמעו סוק, עסוקים. משהו כמו, תשמע ו... היי רוברט, hey, מה קורה? תשמע, אני נכנס פה לפגישה, רק רציתי לדבר איתך מהר ככה. קודם כל, מה קורה? מה נשמע? איך החיים? יופי, יופי, יופי. חשבתי עליך כי... ככה בעצם לא היה לו זמן יותר מדי לשאלות, אבל זה יישמע כאילו אתם לא עכשיו מתקשרים לשיחה ארוכה. אין לכם זמן לענות על יותר מדי שאלות שיצוצו לו. מניסיון עובד. זהו, זה מזה זימון. שמח שהייתם איתי. עד הפעם הבאה, תודה רבה.